שבת שלום. תחילת הפרשה, מצוות יישוב הארץ. בני ישראל נוסעים ממצרים, והם על פתח של ארץ ישראל, והקדוש ברוך הוא מצווה אותנו לרשת את הארץ, לשבת בה ולגור בה. בסוף הפרשה, מצווה של ערי מקלט בארץ ישראל, למי שהורג בשגגה. ערי מקלט מצד אחד הצלה, הצלה של הרוצח מגואל אדם, אבל מצד שני עונש, שהוא לא יכול לעזוב את המקום. כי הגענו לארץ, ואנחנו מגיעים לארץ כדי להקים חברה, חברה למופת, שיש פה כבוד לחיי הזולת. ולכן האדם שהתרשל או בגללו מישהו נהרג, חטאו גדול עד כדי כך שהוא לא יכול לחזור למקום שלו, אדמות כהן הגדול. ואחרי שהכהן גדול מת, כתוב בתורה שהוא יכול לחזור למקום שלו. אבל אז נחלקו החכמים. אז ככה כתוב בפסוק. ואחרי מות הכהן הגדול, ישוב הרוצח אל ארץ אחוזתו. יכול לחזור למקומו. יכול לחזור למקומו או גם למעמד שלו. היה לו מעמד, היה אדם חשוב, היה אדם מנהיג קהילה. האם יכול לחזור לתפקיד הזה או לא? יש באמת דעה שאומרת הוא יכול להחזיר לתפקידו. הוא פשע, הוא שילם לחברה, הוא יכול לחזור למה שהיה מקודם. דעה אחרת, לא, לא, לא. אין. העבירה של חיסרון כבוד לחיי הזולת הוא כל כך גדול. שהאיש הזה אכן יכול לחזור למקומו ולגור וליהנות מחייו, אבל אסור לו כבר לחזור למעמד שלו שיש בו אחריות ציבורית. אחריות ציבורית לא מתאימה למי שסיכן חיי הזולת. שבת שלום.